היונה, כתבה ריקי זקן. אמרינה יונה, לאיזה שם את עונה? גור גור גור, כל היום. והנה הגעתי, צאי, אמרי שלום. ואמרינה יונה, לאיזה שם את עונה? אולי שמך אופרה, אולי שמך רננה. והיונה לא עונה, גור גור גור, הומה הומה. ואני רק רציתי לדעת מה שמה. היונה לא עונה, רק עפה ושוב שווה לשובח שלה.